רדיו אש 106 הכי מרגש הכי מחדש הכי טוב שיש רדיו 106 קבאו נוגה שלחה אל הצדק חיוך, היו פיטר בו בנצח. בשביל החלב כוס קפה חפו, נראה מה שלום קסיופיה. לתפוס עגלה קטנה או גדולה, הלילה הזה משגע. שצדק בוונוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד בשמיים נקפוץ לשעה אל כוכב הצפון עם רוח כלילה מנשבת אז אל תתנהג לי כמו אפלטון כאלה אינני אוהבת על זנב השביט שהוא לא יביט לתפוס לנו רגע לשבת זה לא מעט שצדת בוונוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד שמיים הצדק ובנוס ירקיעו שחקים קרצו כוכבים בשמיים הכסיל לבדו סך ללא פיקוקים הביטו זה זוג משמיים ורק מאדים בצד העדים גם לא התעצמיח קרניים זה לא מעט שצדק ובנוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד בשמיים זה לא מעט שצדק ובנוס לבד יוצאים לבלות יד ביד יד ביד יד ביד בשמיים בשמיים לא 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 ערב טוב, רדיו קול אדומים, 106 FM, משודר אליכם ממתנס מלא אדומים, בחסות קול ישראל, www.koladumim.com, זוהי הכתובת שלנו, תמצאו אותנו גם בפייסבוק, תעשו לנו לייק, על הפיקוח הטכני כמו תמיד פרלה בובליק, אנוכי נחמה ציון, ואנחנו כאן עם מסתכני הבית שלנו בתוכנית בלדה בין כוכבים, והפעם בנושא פתרון חלומות. האם אנחנו ככה לפעמים לא רוצים להתעורר מהשינה כי יש לנו חלום מתוק, או שאנחנו מתעוררים מחלום רע ואומרים, וואו, רק שזה לא יתגשם? כמה אנחנו חולמים ועד כמה אנחנו מאמינים בחלומות שלנו, ועד כמה זה לוקח אותנו רחוק או קושר אותנו למציאות הקיימת. ולכן הם כאן, ואנחנו נפתח כאן דיון באולפן. ערב טוב שמואל. ערב מצוין. המתקשר שמואל, ולבנת לחמן, נומרולוגית. ערב טוב. ערב טוב. כמה אתה מאמין בחלומות? כמה אתם חולמים? אני מאמין בעצמי האמת. בחלום אני יודע לפרש, אבל אני מאמין יותר בעצמי מאשר בדברים שהם מטאפיזיים. תראה, החיזיון לילה הזה, אתה יודע, נותן לנו כל כך הרבה... אומרים שחלומות שקוראים, שאנחנו חולמים אותם לפנות בוקר, למשל. אז הם מתגשמים.
קצת מפחיד, אתה יודע, אם אתה חולם משהו רע, ואתה אומר, וואו. או חלום שחוזר על עצמו, למשל. חלומות הם קשורים לכמה מצבים. אחד, זה דברים שעברו עלינו פסיכולוגית. חלום שלמשל, כמו שאמרת, נחלם לפנות בוקר, ויש את ההשפעות של הגאות והשפל, כעיקרון, מצביע לנו על מעברים שלנו בגוף, כי אנחנו עצמנו 80% נוזלים, וההשפעה של השינוי הזה משפיע מאוד מאוד חזק. יש מצב שבחלומות אנחנו גם עוברים לעולם הבא. לעולם הבא, הכיצד? אנחנו מקבלים מסרים מהעולם הבא. זה אומר? יש אנשים שמתקשרים דרך מסרים שהם מקבלים בחלומות. כן. אני למשל מקבל מסרים בחלומות, אבל... מסרים? איזה מסרים? זה משתנה. איזה מסרים? זה משתנה. לפעמים אתה יכול לקבל אפילו מסר ולדעת אם אתה הולך לעשות איזושהי פעולה שיכולה לגרום לך לצמיחה חיובית או שלילית. יש אנשים שמקבלים אפילו את המספרים של האוטו דרך החלום. היו כמה כאלה כבר. למה זה לא מגיע אליי, למשל? מספרים של הלוטו. הם פשוט מאוד... אדם שכל כך... בוא נגיד... יש לו ציפיות, והוא עובד כל הזמן חולם בהירונות שלו, ביום-יום, שהוא רוצה לזכות, מגיע למצב שהוא מצליח להשפיע על התת-מודע. איך מגיעים דווקא המספרים ספציפית? אני לא יכול לתת תשובה 100% נכונה והחלטית, אבל זה שאנשים למשל מעולם הבא, כמו סבות, הורים, מגיעים אלינו דרך החלום, מעבירים לנו מסרים, אם זה חיוביים ואם זה שליליים, זה רק מראה לנו שאנחנו עצמנו קשורים בקשר ישיר, שאנחנו ישנים עם העולם הבא. אוקיי. רק צריך לדעת באיזה שעות ומה נכון. זאת אומרת, עכשיו אם נפטר בא אליך לחלום, בחלום. כן. תראה, אני חולמת הרבה, למשל, על אמא שלי. לחלום, יצא לי הרבה לחלום. יכול להיות שזה הגעגועים גוברים, אני לא יודעת, או שיוצא לי לחשוב בכל זמן נתון בחיים, וזה מאוד טבעי. יצא לי לחלום שאני חוזרת, אני נמצאת כל הזמן בבית שלה, ושהיא נמצאת שם איתנו, אבל אני חושבת שזה אולי בגלל שזה עמוק בתודעה, בתת מודע שלי, אולי בגלל שהגעגוע שוטף אותי. יש מצב שההשפעה היא מפה, ויש מצב שלפעמים אנחנו מקבלים מסרים מהעולם הבא, מנפטרים. יש אנשים גם שלפעמים פתאום מוצאים משהו כתוצאה משהו שנאמר להם דרך נפטר, וממש הלכו למקום הספציפי הזה ומצאו משהו ספציפי. לי זה קרה. תראי, לבנת, כמה יוצא לך לחלום? לי המון. אני מקבלת המון מסרים בחלום. זאת אומרת, מילדות, זה לא מעכשיו. לי קרה מקרה לפני 24 שנים, בשנה שסבתא שלי נפטרה. אני גרתי ברמלה, היחידה, והסבא שלי קבור שם. והגיעה אליי בחלום, והיא אמרה לי שבקבר של סבא יש משהו לא בסדר. כן. ואני בחלום ניגשת לקבר של סבא, ואני רואה את איפה שמדליקים את הנרות, כולו שבור. כן. עשיתי את הדרך ממש לבית העלמין, וכשקמתי בבוקר, החלטתי שאני באמת הולכת לראות את הקבר. ואז בעצם... וזה מה שראיתי. כן. זה מה שראיתי, בדיוק אותו דבר. ואז כאילו שיעבר לך מסר שצריך ללכת שם ולטפל כן, בקבר. כן. כן. תראי, אני פעם, יש לי בבית ספר פתרון חלומות. עכשיו, למשל, יש שם כל מיני, בכל מיני וריאציות הם מתארים את החלום. למשל, אם יש משקוף שבור או קיר שבור, זה הולך להיות ארץ וחורבן. שיניים שנושרות, למשל. אבל אם זה רופא, יש שם איזשהו רופא שיניים, שרוב עבודתו היא במרפאת השיניים. וסביר להניח שהוא חולם גם על שיניים בלילה, נכון, פרלה? כן, רק צריך. אז למה אומרים שלמשל נשירת שיניים זה אוי ואבוי, זה אסון, הולך ליפול עלינו אסון ענק. מבחינת פתרון חלומות, שיניים בחלום זה דבר שבאמת, כמו שאמרת, שמישהו כן. שהולך למות במשפחה. רק פשוט מאוד, כשאתה בא לפתור חלום, אתה צריך להסתכל ולבחון אותו נכון, אם זה באמת הגיע מהתת מודע של האדם בגלל שהוא עבר בדיוק טיפולי שיניים כמוני לפני שבוע, כן. או...
או שיש משהו שמקשר ו... אתה יודע מה, אני אספר לך חלום שחלמתי השבוע דווקא. שאנחנו בבית של אמא שלי, וזה היה ממש מוזר, פרלה. ואני עם שתי אחיותיי בבית, ועם הבת שלי סתיו הקטנה, שעומדת להתחתן עכשיו בעוד שלושה חודשים. ודופקות בדלת, אחותי פתחה את הדלת, ונכנסו שלוש נשים ערביות, שכאילו הן באו מחבלות, שהן באו לבקש את נפשנו, ואני ככה מגוננת עליהם, ואז הן מסתכלות על הבת שלי ואומרות, תזערי, חבל על החיים שלה. איזה מסר יש לך להעביר מה... תשמע, אני קמתי עם זה אקר, אני רוצה להגיד לך. הסיפור שלך... מבועלת, זה הפחיד אותי רצח. הסיפור של החלום הוא רק אלמנט אחד. אני צריך להכיר אותך ולתשאל אותך ולחבר מרכיבים בשביל לקבל תמונה מלאה איך לבוא ולייעץ לך בעניין החלום הספציפי. איך היית מייעץ לי בחלום הספציפי הזה? אתה הרי מכיר אותנו. אני מכיר אותך כרגע, כן, אז כן. אני יודע שאת, בוא נגיד, בתקופה הקרובה וגם בתקופה הזאת שאת עוברת, את במאבק כלשהו, כן. שנכנס אלייך אנרגטית לבית. כן. אני יכול לחבר את זה ביחד, אבל אני פשוט מצליח לדעת עוד דברים, אלמנטים, בשביל לדעת איך לתת לך אבחון נכון. למשל, ניקח את יוסף ופרו. כן. פרו בא עם סיפור של שבע פרות, רזות, שמנות. אז מה אנחנו יכולים להגיד? אוקיי, פרות, חשב על אוכל, whatever. אבל יוסף, בבן אדם שבו, היה בן אדם מאוד מאוד צנוע וענב. והוא ראה שהאלמנט הכי חשוב לפרות זה שליטה. שליטה מבחינה חומרית, מבחינה פיזית, אנרגטית. עכשיו, הוא ידע שפרו במהות שבו, כל הזמן, מה שהוא מחפש סביב כל היום, זה איך לשלוט בכל הממלכה שלו, באיזה דרך, בכל המרכיבים. עכשיו הוא חיבר את הרצון הבסיסי של, של פרו מצד אחד, הוא שמע את החלום מצד שני, ניסה להבין למה בכלל המלך הזה, פתאום לחלום על שבע פרות כאלה ושבע פרות כאלה, והגיע לאבחון מסוים שנתן כלי לפרו להגיד לו, שמה, הולכים להיות שבע שנים מאוד מאוד רזות כלכלית, ומאוד מאוד מלאות. במלאות תאסוף את כל התבואה, וככה תוכל לשלוט בכל העם היהודי, ובכלל, שליטה מלאה, שזה מה שהיה הכי חשוב לפרו, וניתב אותו לשם. עכשיו, הפרות יכולות להיפרש להרבה מאוד דברים. אתה צריך... למשל נחשים בחלום, אתה... נחשים זה פרנסה, נכון לבנת? נחשים, זה תלוי. מצד אחד פרנסה, מצד שני זה גם דבר שלילי. למשל בצד זרון. כמו שנחש יכול לרפות אותך מהערס שלו, הוא יכול גם להקיש אותך ולהרוג אותו. נכון. אתה צריך להסתכל על כל ההיבטים מכל כיוון. לכל חלום, זאת אומרת, בחלום את לא רואה רק נחש, את רואה כמה דברים בחלום. עכשיו, לכל דבר בחלום זה סמל. את לא יכולה לקחת רק את האובייקט שזה נחש ולפרש רק את זה ואז פירשת את כל החלום. למה? אומרים לי משהו. החלום מוכר זה סמלים. אומרים נכון שזה סימנים, זה סממנים, אין ספק. אבל למשל אומרים שדגים זה פרנסה. רגע, סליחה, אבל זה לא... דגים יכול לבוא בהקשר לעוד משהו שראית. זה יכול לבוא בכמה וריאציות, את יודעת, כל אחד, השאלה איך מסתכל על זה. לא, כשאת מפרשת חלום, את לא יכולה להסתכל רק על הדג, כי בחלום היו עוד דברים מסביב לדג. ולדברים האלה יש משמעות בפירוש. אבל יש לי שאלה, זה גם תלוי לבן אדם שחולם למעשה, כי למשל סתם דוגמה, אני חולמת על נחש, ואתה חולם על נחש, והיא חולמת על נחש, ואת חולמת על נחש. זה כל סיפור בפני, זה שונה לגמרי. החלום הוא סיפור. זה כמו שאנחנו ניכנס עכשיו לגלריה, ואת ציירת נחש, ואני ציירתי נחש, והיא ציירה נחש, היא ציירה מהיבט חיובי, את שמת עם צבעים X, ובגלל זה אמרתי, אתה צריך להבחן את הבן אדם, לדעת מה עובר לו, בשביל לדעת איך לתת לו את הייעוץ הנכון, בהתאם למה שהוא קיבל גם מבחינת מסרים, אם זה מעולם הבא, או אם זה מסרים שקשורים בחיים האישיים שלו, במאבקים שהוא מנהל. זה גם לא פשוט לייעץ את זה, כי אתה צריך ממש לראות איזה ציור דמיוני שהוא מצייר לך מבחינת מה שהוא עבר וקיבל בחלום, וגם לדעת באיזה שעות זה חלום יותר שהוא מדויק. ולמה דווקא טוענים שלפנות בוקר החלומות הם הרבה יותר אמיתיים? חלומות ממה שאני למדתי, שהם יותר אמיתיים ויותר נקיים בשביל הבנה,
זה בין 1 ל-3 לפנות בוקר, כי אין לנו השפעות של גאות, שפל, השפעות שהן פיזיות של הטבע. כן. מה שיש עוד השפעות שיכולות להשפיע, שבן אדם על כדורים, בן אדם על סמים, בן אדם על אלכוהול. טוב, בן אדם על סמים הוא חי בחלום כל הזמן. כן, אבל צריך להבין שהחלומות שלו הזויים. הוא יכול לראות את השיניים ורודפים אחר ורוחות, והסבא שלו... זה לא רק בחלום, אדם שהוא תחת השפעת סמים גם במציאות. גם יפה. הוא חי ברדיפה. אז זה הולך בקנה מידה שווה. כן, בהחלט. כמו שאמרת לגבי רופא שיניים, שווה עם שיניים. זה לא אדם מהיישוב, הוא אדם בריא, אתה יודע, הולך לישון בלילה וכו'. בשביל לדעת אם זה באמת מסר שהוא חלומי, צריך ממש להסתכל על ההיבט, מי עומד מולך, מה באמת קורה לו בחיים, מה הסיבה שהמסר הזה הגיע, ואתה צריך ממש להיות ממש קר בהבחנה. כן. דווקא אני רוצה לשאול אותך, לבנת, למשל, אדם חולה, החלומות שלו לדעתך הם שונים? לא. אדם שנמצא על ערש דווי, אדם שנמצא במחלה קשה, למשל. לא. ההפך, אני חושבת שאדם שחולה, כמו שאת אומרת, על ערש דווי, הוא יותר מקבל מסרים מלמעלה. שזה אומר? מעולמות עליונים. שזה אומר שהוא יותר... המלאכים מדברים איתו? זה לא מלאכים, המסרים הם מגיעים דרך החלום, עם כל מיני סמלים. או יותר משתוקק בעני הפנימי שלו, לקבל איזשהו מסר, משהו שיעזור לו לצאת מהמקום שהוא נמצא, מהמצוקה שהוא נמצא. אני לא יודעת, אתה יודע, אמא שלי נפטרה לפני שנתיים, פרלה, ואני זוכרת שאני חלמתי חודש לפני שהיא נפטרה. אני חלום ממש, אני לא מכירה את אבא שלי, כי נולדתי חודשיים אחר כך. ואני חולמת את אבא שלי עם תלית עליו, ומחזיק ספר ביד ומחבק את אמא שלי. ואני התעוררתי, וזה היה לי ממש עזוי לגמרי. זכרת שהרמתי טלפון אמא שלי ואמרתי, תשמעי, חלמתי חלום שאבא מחבק אותך. אז אמרתי, תשמעי, הוא רוצה אותי יחד איתו למעלה. ו... אז היא ידעה נכון לפרש את זה, כי היא באיזשהו מקום מקבלת את המסרים. את קלטת שהרגע הייתה הפסקת חשמל של שנייה. כן, כן. הייתה הפסקת חשמל, כן. אנחנו מקבלים מסרים עכשיו שהייתה... אנרגטים. כן, אנרגטים זה גם. אז אולי נתרענן ככה אם נשאר בכוכבים קצת. בוא נעבור קצת לכוכבים. תהיה לנו בין כוכבים קצת. הדובה הגולה התרחקה לה בשביל החלב, גם הנוגה יצא לשוטט בדרכים אחרות, באשמורת שלישית כל כוכב כבר חולץ נעליו ומכין את עצמו לכיווי האורות. רק כוכב הצפון עוד בוער, רק כוכב הצפון עוד עורר, כחייל נאמן הוא ניצב בפינה, במשמרת שלישית אחרונה. כוכב הצפון, כוכב הצפון. הפלוגה צעדה כל הלילה בצעד נמהר, השינל הכבד שבעתיים כבד מן הטל. אם איבדה פלוגה את דרכה בין צוקים ובין הר, היא נושאת, היא נושאת את עיניה אל הר. שם כוכב הצפון עוד בוער, שם כוכב הצפון עוד עוער, כסייר נאמן הוא ניצב בפינה, מורה לפלוגה כיוונה. כוכב הצפון, כוכב הצפון. תוראי שהגיע אתמול לא עצם את עיניו, מה
בתום מרחב בחלל האוויר ותוהר אם עלה בליפו געגוע אל בית ואב ומרים את שולי אוהלו ורואה כי כוכב הצפון עוד בוער כי כוכב הצפון עוד עוער כמו אב נאמן ניצב בפינה ומרגיע ביד אמונה כוכב הצפון כוכב הצפון כוכב הצפון, לא מאבדים את הצפון אף פעם לא מאבדים את הסופו. לבנת, מה אומרת לך שרשתם פה ככה שככה התרפקנו על השיר כוכב הצפון? עכשיו את תספרי לכולם על החלום. סיפרתי לשמואל לא, לא, ש... לא, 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 רק לשמואל, לא, זה לא אז, פייר. אז, סליחה? זה מה שהתלחששנו פה. לא, אז לא, סיפרתי לשמואל שלפני המון שנים, כשאבא כן. נפטר, אחרי איזה שנה וחצי, חלמתי אותו במקום כזה שאנחנו... כל המשפחה, כמו בארוחה חגיגית, שהוא נכנס עם קוורדיה של אנשים שהם היו בעבר שלי, רבנים שגם מתו, כאילו הוא הגיע ממקום של כל עולמות עליונים עם כל מי שהלך לעולם עליון, ואבא שלי נכנס לבוש בבגדים בצבע תכלת עם כתר על הראש, כמו מלך כזה, והתיישב ורק חייך אליי. ולי זה, זאת אומרת, לי זה עשה טוב, זאת אומרת, המסר שאני הבנתי בחלום, שהוא באמת נמצא במקום טוב. בהחלט. יש לנו מפגשים עם האנשים שאנחנו כל כך אוהבים, ונכון, אתה צודק, יש מסרים, אתה יודע, היה לי גם מסר פעם, אמא שלי שאמרה לי, אני נמצאת במקום גבוה. ואז אני שאלתי את אחי, הוא אמר לי, תשמעי, מה את רוצה? היא בגן עדן. אנחנו מקבלים מסרים, אנחנו בהחלט... אבל אתה יודע, יש גם בחלום דברים שהם ביזרים, מוזרים מאוד. כאילו אתה רואה אנשים שאתה מקשר אותם לאנשים שאין כלום, אין קורלציה אפילו בין השניים, אין שום חיבור. איך זה קורה? הכיצד באמת? אם ניהלת עכשיו דוגמה השבוע של אורח חיים נגיד לא בריא, כן. ואתה בסערת רגשות, ואכלת לא מספיק טוב, ולא שתית מספיק טוב, או למשל כמו החמסין של היום, איך נעשה לישון צהריים? כיצד שוברים חמסין באמת, כן. לישון צהריים בחוץ עכשיו. תסיע חמסין, אתה בטוח תקוע עם הזיות. אתה תהיה בתעתוע והזיה תמידית. זאת אומרת, הנוחות של השינה, למה בספרות של פעם, של ההיסטוריה, היה אסור להפריע למנוחתו של המלך. כן. שהשינה זה מרכיב מאוד מאוד חשוב לבריאות, וגם לקבלת מסרים שהם יותר נקיים. כן. יותר ברורים. עכשיו, ברגע שאתה ניהלת אורח חיים לא בריא, כדורים, אוכל לא נכון, לא אכלת בזמן, רפת אותו יום, אז מגיעים אליך חלומות... תגידי, זה גם נכון שישנים על שתי קריות או ישנים בצורה ככה גבוהה? יש בזה משהו, נכון? זרימת דם או משהו? מבחינת הקבלה, אנחנו צריכים לישון על צד שמאל. כן. מה זאת אומרת? יש לנו את הלב בצד שמאל. אם אנחנו ישנים על צד ימין, אנחנו כאילו גורמים ללב להיות באוויר. ואם אנחנו ישנים על צד שמאל, הלב פשוט לא במצב שהוא כמו תלוי. אבל רגע, אם גם אין זרימה מספיק, נכון? אם אנחנו ישנים גבוה ואין זרימה מספיק לחמצן. הזרימה של הדם, של החמצן, איך אנחנו ישנים? אז אתה רואה, יש לזה הרבה פרמטרים, יש לה... ברור, ברור, באיזה מיטה, אכלנו לפני השינה, שתינו חריף לפני השינה. תראה, בוא נפרק את זה. תראה, למשל רבנים מפרשים X, ומיסטיקנים מפרשים את זה אחרת, אוקיי? בספר חלומות, למשל, שאני דפדפתי, אני ראיתי שלמשל, למשל ירקות, יש להם מסרים בחלומות, למשל בצל מסמל עניות. למה? למה דווקא? כי אומרים, גם אם נחיה על לחם ובצל, מה? למה? מבחינת המרכיבים שלו, הם דלים. לעומת דבר, לעומת דג, אוקיי? דג נותן לנו... מבחינת העוצמה בגוף, ובצל נותן לנו פחות. ברור שאנחנו צריכים את הבצל, כי יש לו הרבה אלמנטים טובים לגוף.
אבל דג הוא יותר מלא מבחינת מכלול של ויטמינים ופעולות שעושה לנו בגוף. אתה יודע, נראיתי שם גם משהו מאוד מוזר. מי שחולם שהוא ישם בבית קברות, אז הוא יהיה בבית האסורים. סימן שהוא יהיה בבית הסוהר. בית קברות, לישון בבית קברות, זה לישון עם סיוטים מאוד מאוד... לא, אם אתה חולם שאתה ישן בבית קברות. אם אתה חולם שאתה ישן בבית קברות, זה קודם כל נשמע לא הכי נעים. כן, אבל למה זה סימן שאתה צריך להיות במאסר? אם הבן אדם הזה אין לו אישום פלילי, אין לו משפט לפניו, אין לו תיקים... אני לא מפרש את זה ככה, אני לא יודע. אני יצא לי לקרוא כמה ספרים של חלומות, וגם ראיתי באינטרנט, עשו את זה כמו איזה לוגיקה, שזה 1, 2, 3, 4, וזה ממש לא. אבל אתה מבין שיש גם הרבה דברים שהם לא לוגיים, הם בלתי הגיוניים? בפירושים שמפרשים. יש הרבה היגיון, כמו שאין היגיון שעכשיו, אני שקלתי הורים לפני שנה, זכרו לברכה, והם באים אליי לביקור כמעט כל איזה שלושה ימים. זה ממש לא הגיוני שאנחנו נמשיך את החיים שלנו בעיקרות ואנחנו נפגשים בכיף שם. כן. להגיד מה הגיוני בחיינו, אפילו זה שאנחנו עכשיו ערנים, לא הגיוני. כן. לא הגיוני? איפה אנחנו יודעים אם אנחנו עכשיו ישנים או לא? לא יודעת. אולי אנחנו עכשיו בתוך חלום. מה, בגלל שאנחנו נוגעים בעצמנו? אולי נצוות אותך, אני יודעת, ניתן איזה צביטה. לפעמים יש לנו את הביטוי הזה, שאנשים אומרים, וואלה, אני לא מאמין למה עובר עליי. לא מאמין, תצוות אותי. אני חושבת שאני בתוך חלום, כי אני לא מאמין. כן, בואו, תן לך צביטה כדי שנאמין. האם זה במינוס או במינוס? לי חשוב לציין שאת דיברת כאילו, אנחנו קמים מחלום שהוא נראה חלום רע. לא תמיד חלום רע מסמל דברים רעים שעומדים לקרות. למה? יכול להיות שאת קמת מבועלת מהחלום, וזה חלום מאוד טוב, שהמסר שלו הוא טוב. נכון. היה לי מצב כזה דווקא. תראה, אני לא יודעת, אני התעוררתי בסיוט מהחלום האחרון שהיה לי. יכול להיות, כן, איזה סוג של מאבק, יכול להיות שהבן אדם נמצא באיזושהי פרשת דרכים מסוימת, יכול להיות, כן. יש בזה אולי גם... את למשל דיברת על בצל. כל העניין הוא של פירוש חלום, כן. זה לא רק הבצל, זה ההקשר של הבצל בתוך החלום. מה היה התפקיד שלו שם? מה עשו איתו? יש מלא סמלים שלוקחים כמה סמלים ומפרשים את כל החלום. חשוב לציין שבפירוש חלום צריך מאוד להיזהר, כי אתה יוצר איזושהי מציאות לאדם, אם אתה לא יודע לפרש נכון חלום, עדיף שלא תפרש אותו. תראה, אני ראיתי למשל בספר חלומות שנעל קרועה מסמלת עניות. בסדר, זה ברור שמי שהולך עם נעל קרועה, זה מסמל איזה דלות מסוימת. אבל, או אם באמת לוקח לך את הנעליים, הוא רוצה שתלך אחריו. למשל, בואי, תפרשי לי את זה לבנת. מת לוקח לך את הנעליים, הוא רוצה שתלכי אחריו, שתלך אחריו. זה החלום שהמת בא לבן אדם, לקח לו נעליים, ומצד שני, אם המת מחבק אותך, אתה מבורך. כל הקשר... מחבק אותך ואתה מחלק בעולם הבא. זה גם יכול להיות. כל הקשר של מת בחלום, שהוא לוקח ממך משהו, אז זה ברור שהוא לוקח ממך. זה לאו דווקא אותך. זה יכול להיות מישהו אחר במשפחה שלך. משהו נלקח ממך לעולם הבא. משהו הולך להילקח או נלקח ממך לעולם הבא. עכשיו, מפה, דרך זה שאתה יושב מול הבן אדם, אתה מתשאל את הדברים שהם גם מסביב. וגם רואה את המצב הרגשי, פיזי, שכלי שלו, ומחבר את זה בשביל להגיע לאיזשהו עומדן שמתקרב לפירוש נכון. ברור שזה לא 100% נכון, הפירוש שלך, אבל מתקרב לשם. אבל זה שאתה תקרא בספר ותראה נעל קרועה וזה דלות, זה רק פרט קטן, אחוז. אני למשל, יש לפעמים חלומות, יש חלומות, יש חלומות שזה לא רק סימבולים, זאת אומרת, גם אם זה בא מעולמות עליונים, כמו עם מתים, הם לפעמים אומרים את המילים מפורש, את לא צריכה לפרש. אני אתן דוגמה, אני בשנה הראשונה כשאבא שלי, זכרונו לברכה, נפטר, היה לי מאוד קשה, הייתי מאוד מחוברת אליו, ואני כל השנה לא הפסקתי לבכות, אבל במקביל גם חלמתי אותו כמעט כל לילה. ובאחד החלומות הוא הגיע, והוא דיבר איתי בטלפון, כאילו הוא התקשר אליי, והוא אמר לי במפורש בחלום, אם את לא תפסיקי לבכות, אני אפסיק לבוא. זאת אומרת, הוא העביר לך מסר חד. הוא העביר לי מסר שזהו, מספיק לבכות. אז את לא צריכה הרבה, בחלום כזה,
לא צריך ממש לפרש, הוא אמר לך במפורש מה הוא רוצה. כן. זה המסר. אז לפעמים יש חלומות ש, שאת המסר את מקבלת במילים. יכול להיות שבתוך מודע שלך שזה מה שאת רצית גם שהוא יגיד לך? שזה מה שרצית לשמוע? יכול להיות גם, כן. כן. מחשבה מולידה לפעמים תוצאה? כן, ברור. רוב המרוב, לרוב, כן. ברור, ברור. מחשבה יוצרת מציאות, אני... אנחנו גם יוצרים חלומות, אנחנו הרי במאים של תסריט מסוים, כי כל היום אנחנו ברמת מחשבות. אנחנו מביימים ביום על ידי המחשבות שלנו, על ידי... אנחנו ממציאים לפי החרדות שלנו, ולפי כל מיני אזורי משגה, ואנחנו בונים איזשהו... נקרא לזה מחזה, שבלילה הגוף שלנו הרי רוצה גם לתקן את עצמו. קרה לכם פעם שחלום חזר על עצמו ובאמת הדבר הזה נחת עליכם? ברור. כמו מה למשל? לי היה חלום בתקופה שלהורים שלי היה בית שלפני הפקעת לפני הפקעה של נתיבי איילון. כן. והייתי חולם שאני מוציא דג מהים, שהוא מאוד מאוד גדול בגודל בית, וכשאני מוציא אותו לחוף, אני מאוד מאוד מזיע ואני מתעורר מהחלום. עכשיו, מבחינת פירוש של דג, אומרים שזה שפע, זה מזל, זה ברכה. עכשיו, אני הייתי במאבק מול סוללות של עורכי דין של נתיבי איילון במשך 5 שנים. למדתי את זה באוניברסיטה, ניצחתי, ובסוף הבאתי סכום מאוד מאוד גבוה. מה שכן, אני יצאתי מהמסע הזה מאוד מאוד מזיע, עייף פיזית, נפשית וגופנית. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים עכשיו בדיעבד, אז אני יכול לפרש את זה שזה מתאים לזה. אבל לאותו זמן, היה לי, בוא נגיד, אחוזים גבוהים שהאמנתי בזה, שזה מה שקשור גם לדברים, למציאות שלי. תגידי, מה נכון משתי הצדדים? שתיהם נכונים. אז בעצם אנחנו, אנחנו משכתבים לנו את המחזה במשך היום. בדיוק. ואנחנו מוציאים אותו לפועל כשהמסע חולה בלילה, ואז... יש מצבים. מעניין איך המוח. אני אסביר משהו קצת יותר מורכב. אני מטפל באנשים בחלומות. אני גם מתקן את עצמי בחלומות, אני גם יוצא מהחלום שלי לחלומות של אחרים. יש הרבה מאוד אנשים בעולם שפשוט מאוד עושים את זה. זה נקרא לצאת לאסטרלים, של תת מודע, של לעבור לעולם שמעבר. כמו לצאת מהגוף דרך מדיטציות וטנטרות. אבל מה זה? אימונים של שנים, ואתה צריך להיות מאוד מאוד מאוזן מבחינת תזונה, וגם ריאלי במחשבה שאתה לא, בוא נגיד איזה פריק או איזה דפוק בראייה שלך ולא מפריד. במצב רגיל שבן אדם לא עושה את זה במודע, הוא ללא מודע כבר הוא במאי כל היום של כל התסריט של מה שהוא הולך לחוות בלילה. כן. דרך חרדות, אזורי משגה, פגיעות, יצרים, תאוות, whatever. אז אנחנו בעצם במאים של עצמנו. יש לי שאלה. כן. העניין מה, איך המוח בוחר את התסריט של אותו לילה? זאת אומרת, כי אנחנו לא בהכרח... חולמים על מה שקרה לנו באותו יום. בדיוק. זה לא המוח, זה התת מודע. מה שאנחנו מקבלים... אני חושבת שכאן הטקסטים מתערבבים של הימים הקודמים. מה שאנחנו מקבלים... לא, אבל יכול להיות לפני שנים רבות שפתאום משהו מבא לך. מה שאנחנו מקבלים... יש בהחלט, בהחלט זה קורה לנו. מה שאנחנו מקבלים מהעולם שמעבר, שהוא לפעמים גם מגיע אנחנו נשארים בהפתעה מוחלטת, איך זה הגיע בכלל, או איזה אדם שבא מעולם מעולם המתים והעביר לנו מסר X, או כמו שאמרתי מקודם, יש אנשים שקיבלו מספרים של הלוטו בחלום, ואתה אומר, איך זה הגיע? יש דברים שאי אפשר להסביר אותם בשום לוגיקה, אין בהם היגיון, כמו שיש בהם גם היגיון, זה דבר שהוא בלתי תפיס. Okay. אתה לא יכול לשים את זה על איזה סכמה מסוימת, זה 1, 2, 3, 4, נקודה. וזה העולם שמעבר. עולם שמעבר ככה. אני חושב, ויש אנשים שבעצם הם יותר קרובים לעולם שמעבר, ויש כאלה שפחות. זה הרבה תלוי באמונות שלך, זה תלוי באיך גדלת, זה תלוי במה השרשת והשרישו לך, זה תלוי גם כן האמת בגנים שלך. אם יש לך בשושלות אנשים שהתעסקו בעולם הרוח, ואם זה סבות וסבות רבות, ויש הרבה מאוד מידע בגן האישי הפנימי שלך, אז יש הרבה סבירויות, שגם אתה תמשיך בדרך הזאת.
כמו שאם היה לך סבא שהוא רופא או מהנדס, אז יש הרבה סבירות שהנכד גם כן ילך לכיוונים האלה. זאת אומרת שגם הגנים בעצם קשורים לדבר. ברור, ברור, ברור. יש לנו קוד אנרגטי שממשיך, שושלות. זה לא רק קוד, זה גם השורש נשמה שלך שאתה מגיע איתו לעולם הזה. גם. תגידו לי, למשל בלילות הקיץ החמים, שום דבר אינו קורה, נכון? אלא חוץ מ... אני דודי שנה שיש לנו ואנחנו לא מסוגלים להירדם. אז מה, אז חולמים פחות, כי בעצם אנחנו לא ישנים. או שחולמים הזיות. או שחולמים, כן. אנחנו נשמע עכשיו מה יש למטי כספי לומר. תגידי לי, איך אתה חולם בלילות הקיץ החמים? בואו, שום דבר אינו קורה. אולי כוכב נגוז? אולי כוכב נגוז מבד לחלון פתוח, אולי צרצר נשמע הרחק, אך אפילו השעון לא מתקתק. בלילות הקיץ החמים שום דבר אינו קורה. אולי צצר נשמע הרחק, אך אפילו השעון לא מתקתק. בלילות הקיץ החמים שום דבר אינו קורה. מתחת לעץ התות בכפר יושבים ומדברים, קוראים בספר בעל ריח ישן, עוצמים עיניים ושותקים. שום דבר אחר אינו. חם, חם, חם בלילות הקיץ החמים. לבנת. כן. החלום שאת חלמת, את חולמת, את סיפרת כמה פעמים שחלום שחוזר על עצמו, דווקא רק את אבא את רואה בחלום או ש... לא, לי למשל, בניגוד לשמואל, יש לי חלומות, זאת אומרת, מילדות, זה חלום, אותו חלום, כל הזמן, שאני אפה כמו ציפור, אני פשוט מרחפת בכל העולם. כל הזמן מרחפת, בלי קשר. את עובדת בעולם הרוח. לא, אבל אני מדברת מילדות. נו, מילדות היא מרחפת. עכשיו זה ברור לי, והאמת שעכשיו זה הפסיק. מה שהתחלתי לעבוד בעולם הרוח, זה הפסיק. יפה. אני פשוט התחלתי ליישם את זה. אבל כל הזמן הרגשתי שאני כמו ציפור. בכל העולם, כמו איזה מטוס כזה, עושה ככה עם הידיים. גם מזל אוויר, מה התוצאה? ברור. זאת אומרת, אחרי החלום, מאז שנכנס לעולם ארוך, את יותר חולמת או פחות חולמת? פחות. לעוף פחות. פחות, פחות לעוף. פחות. אז את לא עפה, תהיה יותר רציבה על הקרקע. אני יותר, לא, אני עכשיו מיישמת את זה בצורה שונה. את מטפלת במעוף, את מטפלת, לא, לי ברור למה, כי היום אני מיישמת את זה בצורה שונה. אני מיישמת את זה ממש הלכה למעשה, זאת אומרת, אני לא צריכה לחלום. שאני עפה או מרחפת או אפילו מגיעה לעולמות עליונים, אני מבצעת את זה עכשיו. התחברתי לאני שלי, ואני מקבלת את המסרים בצורה אחרת.
כן, אוקיי. ואיזה מסרים אתה מקבל, שמואל? מבחינת עולם החלומות? מבחינת עולם החלומות, כן. האמת, אני בשנה שאני ממש בשוק, כי איבדתי, אני לא קורא לזה איבדתי, אבל שתי הוריי נפטרו, וממש לא איבדתי אותם. אני כמעט כל יום, יומיים, שלוש, אני נפגש איתם בחלום. עכשיו, כשאני מתעורר, עם כל ההבנות שלי, אתה אומר, רגע, אתה הרגשת שם במציאות, בתוך החלום. ואתה לא מרגיש אובדן. וזה... אתה אומר, אני אומר לעצמי, רגע, אולי אני בהכחשה, אולי אני אתעורר פתאום ואני... זאת אומרת שעכשיו אתה לא מרגיש אובדן, כי אתה מרגיש שיש איזה חוט מקשר, כי אתה אומר, אני פוגש את המס בחלום. מה זה פוגש? אני ממש מרגיש אותה... זה מספיק לך. זה מספיק לך. זה ממלא את החלל שיש לך. זה יותר קרוב מאשר היה במצב רגיל, כי למה? היה מצב שאני צריך ללכת אליהם או לטפל בהם, ופה אז אתה רוצה להגיד הם מגיעים אליי. אתה יותר מתקשר איתם מה שתקשרת איתם כשהם היו בחיים. ואתה נטו איתם. בטח, גם בפיזיות. כי בחיים בעצם היית צריך לטפל בהם יותר. אפילו בתחושות, התחושות יותר עוצמתיות. והיום אתה רוצה להגיד שיש לכם יותר שיחות נפש. ברור, כן. עכשיו אני אשאל שתי שאלות, כי לי מבחינתי, אני לא יודעת אם כולם ככה או לא. פרלה, את לא חולמת? רגע, כולם חולמים ואת לא? אני לא אמרתי שלא, אני חולמת בעודך, אני חולמת, אני גם מריחה ריחות, ואני גם... בתוך החלום? את מריחה? וגם חולמת... את יודעת שזה נדיר. אני יודעת. תשמעי. ואני חולמת בצבעים, אני לא חולמת כאילו, בהרבה צבעים אני חולמת. ואני גם... תשמע, אז יש לך חלומות? אני גם מריחה ריחות של הילדות, שזה פשוט מדהים. וואו. טוב. בגלל זה רציתי לשאול אתכם אם אתם גם או שאני אפילו... לא, לא, זה אנשים נדירים. המוזרה שכאילו... אנשים נדירים, הם חשים את התחושות. תאמין, כל מה שאתה רוצה. לא משנה מה. אם אני סתם חולמת שאני יושבת בבית קפה, בשוטה קפה עם מישהי, אני מרגישה את הטעם בפה. זאת אומרת, אני... זה משהו מדהים. פשוט מדהים. כאילו... עכשיו, יש עוד משהו שאתה אמרת, שבעצם... גם אני, כשאני חולמת על מישהו שכבר איננו, אז החלום לבן אדם, או להורים שלי, מה שלא יהיה, הוא הרבה יותר חזק ממה שהפיזיות, כמו שאתה אומר. נכון, כן. למה? בגלל שאני נטו איתם. בטח. זה לא שאתה צריך להתעסק עם כל מה שמסביב. פיזיות. כל הרעשים שמסביב. בחלום, כשאנחנו רואים את ההורים שלנו, יש לנו יותר זמן איכות מה שהיה לנו איתם בחיים. בוודאי. בתחושות. בתחושות. גם אין לנו את כל השפיטות למיניהם ש... כאילו, זה נטול מניירות וביקורות, ונטול אנשים מסביב. חיבור נטו. וחיבור, החיבור הוא חיבור נטו. כן. יפה, לא חשבתי על זה, אתם יודעים? חיבור נקי. האמת היא שלא חשבתי על זה, ועוררתם לי את זה עכשיו. אז יש בזה משהו משמח קצת אפילו, הייתי אומר. בוודאי. מחמם, היום החם ש... בוודאי. מחמם את הלב. ובגלל זה אני שאלתי, אני חשבתי שאתם גם... לא, לא, כל אחד... מריחים וטועמים וכל זה. לא, לא, ממש טוב. בצבעים אני כן, אבל פחות... האמת שרוב החלומות שלי, זה עם מתים, פחות... אני רואה צבעים, אבל אני לא חושב... אני גם רואה צבעים. הכל, אין, אצלי זה... הייתי אומרת שזה יותר מציאותי מהמציאות. בדיוק, בדיוק, בדיוק. זה כמו שלפעמים עושים חיקוי של מישהו. להרגיש שאני מרגישה. של איזה פוליטיקאי או משהו, יותר דומה לעצמו ממה שלעצמו. אז פה זה קורה אותו דבר. בגלל זה גם אמרתי מקודם. מאוד מציאותי. אנחנו שם במציאות או שאנחנו פה במציאות? שאלה טובה. זה אותו דבר כמו שמסתכלים על ה... יש המון מחקרים על זה, שאתה מסתכל על המראה, ואז אתה אומר, רגע, מה המציאות פה? אנחנו ככה, או אנחנו הפוכים, או אנחנו שמה, או... האם אנחנו קיימים בכלל? לא, קיימים אנחנו קיימים, כי אנחנו מטריה, אנחנו בונועים ממולקולות, אבל מעבר לזה, הלכת ידעי. אפשר לצאת לשיר קצת? כן, אני חושבת שאנחנו עוד קצת בסימן כוכבים, אנחנו היום רואים הרבה כוכבים. מה? עם החום הזה? איזה שיר? הפתעה. אולי לכל אדם כוכב יש בשמיים, בוא נראה. איזה יופי. יאללה. כוכב יש בשמיים, כוכב המתגלה עם רדת יום.
אחד מאיר פחות שני כפליים אבל לכל אחד כוכב ברום אחד מאיר פחות שני כפליים אבל לכל אחד כוכב ברום בחלת איתו נולד ובבוא העת קווה ויש אומרים כי שם בשמי התחלת יש לו כוכב אף לשירנו זה ויש אומרים כי שם בשמי התחלת יש לו כוכב אף לשירנו זה וואה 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 כוכב יש בשמיים, כוכב המתגלה עם רדת יום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. להזכירכם, אתם ברדיו קול אדומים 106 FM, משודר אליכם ממתנס מעלה אדומים, בחסות קול ישראל, www.koladomim.com. זוהי הכתובת שלנו באינטרנט, תוכלו להיכנס לפייסבוק, לעשות לנו לייק. על הפיקוח הטכני, כמו תמיד, פרלה בובליק, והיא כאן ואיתנו וחולמת איתנו. ואנחנו כאן בבלד הבין כוכבים, עם המסתכני הבית שלנו, שאחת החודש כך אנחנו פה בדברים כל כך מעניינים, והפעם פתרון חלומות. מה, אתם רוצים להגיד שהשעה עברה כל כך מהר? זה לא יאומן. די. כמו חלום. רציני? כמו חלום? וואו. כמו חלום. תצוות אותי, אני בחלום. אז מה, אני... חלום טוב. חלום טוב. איך אומרים חלום טוב, חלום שלום? או מישהו שלא רוצים לראות אותו שלום שלום, ואל תבוא לי בחלום? כן. אפרופו להודעה שאנחנו אומרים בבוקר, שהחזיר את נשמתנו בקרבנו, הרי הנשמה לאן הלכה? לאן היא הלכה? לעולם הבא. נכון. וברגע שהיא חזרה, אתה ממש מודה שהיא חזרה. היא עולה למעלה בהשאלה כל הלילה, ואחר כך מחזירים לנו אותה? כן. לא, הנשמה לא כולה למטה. לא הבנתי. לא כל הנשמה יורדת למטה. אנחנו בסך הכל 30% מהנשמה רק בגוף. למה? 70% נשאר למעלה. למעלה? אז אנחנו מתחברים לנשמה שלנו. האמת היא, רגע, רגע. בשינה? אנחנו נתחבר מתי? כשנחזיר ציוד נתחבר? לא, גם בשינה את מתחברת לנשמה שלך. לכל 100%. אז אנחנו 30%. ולכן בבוקר אומרים, מודה אני לפניך... מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. טוב, אנחנו לא נגיד פה את כל תפילת 18, אבל יפה, כל הכבוד. נעד הרש. מה נגיד? פיך מפיק מרגליות וגם פיך שמואל, ואנחנו מודים לכם. תודה, תודה. וזה עבר כל כך מהר כמו חלום. נכון. טוב, בכל זאת, אנחנו... אנחנו לא יודעים כמה זמן זה כל חלום. לא יודעים, כמה זמן זה חלום? שניות. אנחנו לא יודעים, אתה גלו... רגע, כמה זמן זה חלום? זה סתם מושג שאנחנו... אנחנו גם צריכים לדעת שגם חיות חולמות. כן. כן. לא רק בני אדם. ואז פתאום עושים ככה... בדיוק, בדיוק. חולמים. ראיתי את... חולמות. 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 אז טוב, תודה רבה לכם. הייתה תוכנית חלום. חלום. חלום של תוכנית. חלום של תוכנית. תמשיכו לחלום. ואנחנו נתראה, אתם תהיו כאן בחודש הבא. בוודאי. אחת לחודש שמסתכנה הבית שלנו. זה לא יעזור, אה? די. בטח, לא יעזור. ואחר כך נגלה. זאת תהיה הפתעה. נכון, שמואל? ברור, ברור. הפתעות זה הדבר הכי כיף. אנחנו נשאיר אתכם קצת במתח. כן, כן. ושיהיה ערב טוב מקסים. וחלומות פס בלילה לכולם. נכון. אמן. אמן, אמן. שכל חלום שאדם יחלום, שיתגשם לו רק לטובה. אמן. אמן. ותודה רבה לכם, תודה לך פרלה.
ותמשיכי לחלום ונמשיך לחלום, וערב טוב לכולם. ערב. יישאר בסימן כוכבים ושמיים. לומר לך שלום. ביי טוב.